שלום חברים, לכל מי שמעוניין לשפר את הריצה ואת ההישגים שלו ולהציב מטרות ולהגיע אליהם. אני מדי 16 שבועות עושה טסטים של 5 קילומטר לראות את ההשתפרות שלי בריצה. היום בבוקר עשיתי את זה למרחק 5 קילומטר, וזה 5 קילומטר שנותנים all out, הכל. אז הנה, זה השעון. שומר את התוצאה שלי, סיימתי ב-21.58 שניות, בקצב ממוצע של 4.23 ובדופק ממוצע של 158. למה אני אומר לכם את זה? את כל זה אני מכניס מחשבון ריצה. יש לי כמה סוגים של מחשבונים שאני מכניס את זה, ולפי זה אני מתאמן. אני יודע בדיוק באיזה קצב, איזה דופק מטרה להתאמן, ובאיזה קצבים כדי להשתפר ולהגיע ליעד. למשל, שאם היעד שלי בפברואר לרוץ מרתון בקצב 3, לסיים ב-3:30, היום לפי המחשבון, לפי הכושר האירובי שלי ואסף חומצת חלב, אני אסיים ב-3:34. 4 דקות, לשפר שיפור של 4 דקות. את כל הנתונים האלה אני מכניס למחשבון שהוא מוציא לי באיזה קצב לרוץ את הריצה הארוכה. למשל, הריצה הארוכה שלי צריכה להיות בקצב 5 דקות 06 עד 5 דקות 54 דקות לקילומטר. וגם ריצות קלות. ונתון חשוב, זה קצב שאני צריך לרוץ בו כדי לעלות את סף חומצת החלב, זה נקרא טמפו ראנס. זה נראה בקצב של 4.32 דקות לקילומטר עד 4.42. ובנוסף, אם אני לא רוצה לעבוד לפי קצבים, אני יכול לעבוד לפי דופק, שאני מכניס את הדופק הממוצע שלי למחשבון אחר, ושהוא נותן לי גם תוצאות של איזה קצב, איזה דופק אני אמור לרוץ למרתון או אימונים אירוביים. לדוגמה, לפי המחשבון, אימונים אירוביים אני אמור לרוץ בקצב של 130 עד 141 בטווח האירובי שלי. למה אני אומר לכם את זה? כי אם אתם רוצים להגיע להישגים, אז צריכים לדעת להתאמן נכון, לא קשה מדי, לאט ובהדרגתיות, וככה תראו את השיפור. אותו דבר בחיים. תשימו מטרות, תתקדמו אליהם באיטיות, בהדרגתיות, ותילי על תילים, וככה אתם תגיעו למטרה. שיהיה לנו בהצלחה ולכם, ותמיד תחתרו להישגים ולמטרות נעלות וגבוהות. ביי ביי.